משה גלם עם הוצאת החוץ. רוזנטל מצליח לעשות את הצד שני, אתר! כדור שער! רונן חרזי! 1-0 לישראל! רונן חרזי מעלה את ישראל ליתרון 1-0 בפארק דה פרינס בפריז! אמרנו לכם משחק טוב של ישראל, והנה ישראל באה על שכרה. רונן חרזי עשה את זה בסופיה, רונן חרזי עושה את זה בפריז, באחד ממקדשי הכדורגל העולמי הגדולים, וזהו ז'ראר רויה, המאמן המאוכזב של צרפת. ההכנה של רוזנטל, תראו את ההשתחררות מעלן ראש, רובן עטר שם פנוי, מוריד את הכדור למרכז, וחרזי שם את זה בפנים. 1-0 לישראל. מי היה מאמין? ישראל מובילה 1-0 מול צרפת. ראובן עטר רגיל לו בליגה הישראלית. יכול להיות, אין ספק שהם משחקים בקצב שהוא לא רגיל, אבל לכדורגלן הישראלי אין מה להתבייש במה שהוא מפגין כאן בדקות האלה בפארק דה פרנס. ועכשיו רוני רוזנטל מנסה להיכנס, תראו את הפריסה של רוני, משאיר לחרזי, אוי למה עודף, זה לא נקרא, וזה לפנים, שער! אייל ברקוביץ', 2-2! אייל ברקוביץ' עשה את זה! אין לנו מה להתבייש! אנחנו בדקה 82! יש לנו במה להיות גאים בחבורה הזו שעכשיו יוצרת את הדבוקה השמחה. תראו את הפריצה של רוני רוזנטל, מוותר את ההגנה הצרפתית. רונן חרזי היה במצב מצוין, אבל ראשון אל הכדור שעודף ברנר למה ברקוביץ', ובסופו של דבר דסאי לא יכול להדוף מן הקו, וזה הולך פנימה. שוויון 2 בדקה 82. תראו את הפריצה הזו של רוני שבישל את הראשון, יוצר את המצב שמביא את השני מן הרגל של ברקוביץ'. לאיזה שחקן צרפתי מאיר יש כושר גופני, כוח פריצה כמו של רוני רוזנטל. איזה כיף לראות את הכדור הזה בתוך השער הצרפתי, פשוט לא יאמן. המצב היחידי שהנבחרת הישראלית יוצרת במחצית השנייה מביא לשער השוויון. 2-2 מול צרפת בפארק דה פרינס, ועכשיו 7 דקות. תחזיקו אצבעות לשחקנים האלה, מגיע להם לצאת מכאן בתוצאה הזו. מגיע לאייל ברקוביץ' שהחליף את אבי נימני וחבש את השוויון. דיברנו קודם אבי, הזכרנו את סופיה, ואנחנו רואים כאן חזרה על מה שהיה בסופיה. 2-2 מול צרפת. תיקו כאן לא מבטיח עדיין את הכרטיס לנבחרת הצרפתית הזו. דסאי עם הכדור, ברקוביץ', חזן לגואן, יש נבדל, כן, קנטונה היה בנבדל. הדגל של הכבר הצפוני הזה מתרומם בזמן, אנחנו אוהבים אותו. בטח, היה שם נבדל, אין ספק, קנטונה היה בנבדל, הנפה נכונה. ועכשיו אנחנו נציץ אל השעון, כל שנייה נציץ ונאיץ בו בשעון. וז'ראר רויה, המאמן הצרפתי, מתכוון לבצע עוד חילוף. ג'ורקף ממונקו, האיש שאמור להיכנס. 2-2 ישראל מול צרפת בפארק דה פרנס. ועכשיו הכדור הולך לגלם מול דסאי, רונן חרזי שם במרכז, וגלם לא נבהל ממנו, צריך לקום, אין שריקה לעבירה, גלם נשאר שם שרוע על הדשא, אבל הכדור אצל רוני לוי, לברקוביץ', ברקוביץ' עם פאפה, לרוני לוי, והכדור הולך לחרזי, ועכשיו רוני רוזנטל, ורוזנטל מוסר את זה לעטר, ועטר מנסה להכניס את זה לחרזי, ועכשיו זה מגיע לברקוביץ', וברקוביץ' צריך להוציא לחרזי, וחרזי בועט והכדור נהדר, ואני כבר מאבד את הכל. אני לא זוכר את עצמי כל כך מתלהב אבי במשחק של נבחרת ישראל, ותראה מה הנבחרת הזו עושה לנבחרת הצרפתית, ועכשיו המשחק נעצר כאשר הכדור בחוץ, ומשה גלם עדיין שרוע על הדשא. אתה מצפה בדקות האלה לראות תנועה חד סטרית בכיוון השער שלנו, והנה אנחנו רואים שם את רוני, את רונן חרזי, את אייל ברקוביץ' משתעשעים בתוך המלבן של הצרפתים. הנה שוב המפגש הזה בין דסאי וגלם, הייתה שם פגיעה של דסאי בגלם, לא הייתה שריקה, היא הייתה צריכה לבוא, וגלם נשאר על הדשא. על פי השעון שלי 5 דקות
לסיום ההתמודדות. 2-2. ובינתיים ג'ורקף נכנע במקומו של ז'ינולה. דווקא ז'ינולה, האיש שעשה לנו צרות צרורות, הוא האיש שעכשיו תופס את מקומו על הספסל, וג'ורקף במקומו. האיש שחלק מהירידה ביכולת של הנבחרת הצרפתית במחצית השנייה היא ז'ינולה. הוא היה מצוין, הרי אמרנו, במחצית הראשונה נחלש מאוד, וברגע שגם דשאם בקישור מאוד מאוד חלש ולא רואים אותו כמעט על המגרש היום, הנה לך השוויון ביחסי הכוחות בין ישראל לצרפת. עטר מחזיר את הכדור לנבחרת הצרפתית. על פי השעון שלי 4 דקות לסיום. השאלה הגדולה כמובן, כמה זמן השופט סנודי מצפון אירלנד יוסיף. אנחנו בשוויון 2 בפארק דה פרינס בפריז. זה יכול להיות אחד ההישגים הגדולים ביותר, אם לא הגדול ביותר, של הכדורגל הישראלי. רוני רוזנטל, עכשיו דסאי, לורן בלה, כדור ארוך, אין להם זמן, והכדור הולך לעבר שם תהיה פאפה, צריך לסגור אותו. אלון חזן וקלינגר מפריעים שם אחד לשני. נו, תרחיקו את זה, מה המשחקים האלה בתוך הרחבה? חזן, וזהו דשאם, ושוב ההתקפה היא של הצרפתים, תתחיל מלורן בלה, שוב כדור ארוך, זה צריך להיות של בוני, כאשר רוני רוזנטל האיש שירד לחפות. לא צריך למהר בוני, שום דבר לא בוער, שום דבר לא בוער. דסאי, ועכשיו קנטונה מעמיד את הכדור, ג'ורקף ינסה להגיע, פליקס חלפון לפניו, ברקוביץ' עם ליזרזו, ליזרזו הקדים אותו, זה מסוכן, ליזרזו, קנטונה ופפן שם במרכז, הנה הכדור למרכז, קנטונה, זה בחוץ. אפשר לנשום לברכה. קרן, זה היה מסוכן, הפריצה הזו של ליזרזו, תראו את הכדור הזה, וההרחקה הייתה שם של קלינגר לפני שקנטונה הגיע. איזה עידוד אדיר של הקהל כאן. הקרן לנבחרת הצרפתית, כדור מסובב לתוך הרחבה, פוני מהגרף, ויש לנו קרן מן הצד השני. כל השחקנים שלנו עכשיו בתוך המנגל, כל השחקנים הצרפתים שולחים 7 שחקנים לתוך הרחבה. הנה הקרן מצד שני, שוב כדור מסובב, פוני מהגרף מצוין, ועכשיו אפשר לצאת קדימה עם רונן חרזי. חרזי מקבל יפה את הכדור בחזרה, יש עבירה על חרזי של ג'ורקף, נכון, כדור חופשי לישראל. על פי השעון שלי 2 דקות לסיום. הנה הדחיפה של ג'ורקף, חרזי עושה מזה יותר ממה שזה, אבל ככה צריך לעשות, והנה החילוף כדי למשוך זמן. יעקב שוורץ ייכנס במקומו של פליקס חלפון, מקבל הנחיות משלמה שרף. שוורץ החילוף השני של הנבחרת שלנו. הבעיטה הזו של אלון חזן, דשאם מוריד את הכדור, לז'אן פייר פאפה, הם ממהרים עכשיו הצרפתית, ופאפה שולח את הכדור לצד השני. זהו ג'ורקף עם הכדור, קנטונה שם עורב במרכז, בצד השני לגואן, לא מכוסה, הכדור אצלו, עדיין לגואן, גם לא מוותר. רוזנטל שם בא לעזור, גם עטר, תראו את הגלישה הזו של עטר, ועטר לוקח את הכדור, ועטר יוצא עכשיו קדימה. לא, אני שואל אותך, מאיר. פותח לו בצד ימין, ותראו מה ברקוביץ' עושה להם. ועכשיו הכדור אצל חרזי, מול ליזרזו. הכדור של ישראל. על פי השעון שלי אנחנו נכנסים עכשיו אל הדקה ה-90. אנחנו ממתינים כמוכם בבית לשריקת הסיום. 20 שניות מעבר לדקה ה-90. אלון חזן עם כדור החוץ. עוד הוצאת חוץ לנבחרת ישראל. עוד כדור, וזהו חרזי שמשתחרר, ניסה להכניס את הכדור פנימה ולורן בלה.
ופפן עכשיו נמצא קדימה, וגם ג'וקף וגם קנטונה, והכדור נהדר. לאלון חזן עם הכדור הזה, אתר החליק ולא הגיע, ודאו דסאי שיכול לצאת קדימה, הקהל דוחף אותו, רוזנטל מולו, גם שוורץ שם בחיפוי, הכדור עובר לצד השני, יש נגיעת יד של ברקוביץ' ועכשיו יש דחיפה, יש עבירה של רוני לוי על סוזה, וסוזה ממהר לשחרר לדשן, ודשן מנסה להכניס הכדור לצד השני, והכדור לא הוכנס, קרב, אלון חזן הספיק להגיע לפני ג'וקף כדי להדוף את הכדור לקרב. אנחנו מחכים, מתחננים לשריקה שתבוא כבר. הנה ההתרוממות היפה של חזן שהקדים את ג'וקף, כדור הקרן הצרפתי, כדור מסובב, בוני יוצא וקולט, יופי בוני! בוני שם כשצריך אותו. יוצא כמו גדול, עם הרבה ביטחון, לא נבהל והכדור אצלו. כמעט 2 דקות של תוספת זמן, עדיין אין לנו שריקה על הסיום. ליזה רזו. עוד התקפה אחת של הצרפתים. קנטונה ופפן, אבל גם גלם שם כדי לשלוח את הרגל בזמן. הכדור אצל דסאי מול רוני רוזנטל. מגביה לעברו של סוזה עם רוני לוי ואלון חזן מרחיק. השופט הציץ בשעון, אבל עדיין לא הכניס את המשרוקית לפה. ראובן עטר, בפארק דה פרנס, ראובן עטר. איזה יופי, ורוני חופשי, ורונן חרזי מסמן לו, ותראו את הפריצה הזו של רוזנטל, עדיין רוזנטל מוציא את הכדור, ראובן עטר, יש! שער! 3-2 ניצחון! מאיר תרגע, אבל אני רוצה להגיד לך שזה הניצחון הגדול ביותר של כדורגלן ישראלי בפארק דה פרנס. שוב רוני רוזנטל עשה להם את זה, בידי שריקת הסיום ניצחנו את צרפת 3-2. ראובן עטר עם שער הניצחון ממש בדקה ה-90. לא, עדיין לא הייתה לנו שריקה. תראו את ג'ראר אויה, המאמן הצרפתי, הוא לא מאמין, גם אנחנו לא מאמינים. רוזנטל, האיש שעשה את 3 השערים, סידר לראובן עטר את שער הניצחון, ככה אני מקווה. 3 דקות וחצי מעבר לדקה ה-90, אנחנו רוצים, מתחננים, לשמוע כאן את שריקת הסיום. הנה השופט מסמן לתקנים שלנו שהוא מוסיף כל שנייה. מספיק הוספת, תשרוק כבר לסיום. 3-2 לישראל מול צרפת בפארק דה פרנס. ועכשיו זהו קנטונה, מעלה את הכדור לבו של ז'אן פייר פפן, הכדור מולך, וזהו ברקוביץ', והנה הסיום! ניצחנו את צרפת 3-2. ההישג הגדול ביותר של תולדות הכדורגל הישראלי, פשוט לא יאמן. תראו את אייל ברקוביץ', אנחנו שמחים יחד איתו, הקול שלי הלך, אבל זה בכלל לא חשוב. זה ההישג הגדול ביותר של הכדורגל הישראלי מאז ומעולם. מאיר תרגע, את 2 השערים הבקיעו 2 הנסיכים של הכדורגל הישראלי בשנה, 2 האחרונות. הנסיכים עם נסיך ותיק מאוד, רוני רוזנטל. עושה ללורן פלן, ועטר מדביק את הכדור לרשת העליונה. איזה יופי של שער! 3-2 בדקה ה-90, אחרי שישראל פיגרה כאן כבר 2-1, והדבוקה של השחקנים שלנו עדיין צועלת במרכז המגרש. מאיר, אני מקדיש את הניצחון הזה, בוא בעצם נקדיש יחד את הניצחון הזה למאמן שלמה שר. מגיע לכולם, האיש שספג את מרב הביקורות מאיתנו כאן בשנה האחרונה. דיברנו על ההימור שלו, שיכול להיות שהוא יאכל כאן את הצפרדעים. אתה יודע מה? שיאכלו מהיום עד המונדיאל בארצות הברית. הצרפתים יאכלו את הצפרדעים שלהם, ואנחנו נענה מנבחרת ישראלית, מכדורגלן ישראלי נפלא, אשר כל כך הושץ בשנים האחרונות, בא הנה לסקאלה, אל היכל הכדורגל, הייתי אומר העולמי היום, ועשה את הסנסציה של כל הזמנים בכדורגל הישראלי. והשחקנים שלנו בצדק מסרבים לרדת מכר הדשא, עדיין חוגגים, והנה אתם מקבלים מאוד זווית את הפריצה הזו של רוני רוזנטל שהביאה לשוויון של אייל ברקוביץ'. זה היה 2-2, ואז היינו מוכנים כבר לחתום על התיקו במשחק הזה,
ואחר כך בא הכינוח הגדול של ראובן עטר, שוב אחרי הבישול הנפלא של ראובן עטר, של רוני רוזנטל. בשלושת השערים האיש הזה היה מעורב. באנו אליו במהלך משחקי קדם גביע העולם בהרבה טענות על ההחמצות המשוות שלו, אבל היום הוא פרע את החוב הזה בריבית דריבית. את שלושת השערים הוא סידר, של רונן חרזי, של אייל ברקוביץ' ושל ראובן עטר, ועדיין החגיגה נמשכת במגרש, ואם הבמאי הצרפתי יהיה מוכן לתת לנו את התמונות, השחקנים שלנו עדיין נמצאים על קר הדשא, ממשיכים את החגיגה, הם מקבלים את התשואות ממאות היהודים והישראלים שנמצאים כאן ביציע, וגם מן הקהל הצרפתי שיודע להעריך את המשחק הנפלא שנתנה כאן היום נבחרת ישראל מול אחת הנבחרות, ואני לא מגזים, אחת הנבחרות